הרב בני לאו. פרק ג' במלכים ב' יכול להיקרא באופן מאוד שטוח ופשוט סוג של מלחמה עם קואליציה של שלושה מלכים שחוברים יחד, ישראל, יהודה, אדום, נגד מואב שפושע בישראל. המלחמה הולכת דרך ארץ אדום, עולים על מואב, באמצע יש איזה משבר של היעדר מים, ובשביל זה יש נביא שעושה סוג של קסם ומביא להם את המים. סופו של דבר מקים את מואב, בסוף בסוף יש עוד איזה אקורד סיום, שמלך מואב שרואה שהוא הולך ומפסיד במלחמה, מעלה את הבן שלו לעולה על החומה, וסוף הפרק מין מוזר כזה, והיא קצף גדול על ישראל, וייסעו מעליו וישובו לארץ. זאת אומרת, למרות הניצחון הגדול של ישראל, הם נוטשים את ארץ מואב בזכות קורבן העולה שמקריב מלך מואב. מה זה הסיפור הזה? מה רוצים מאיתנו? באמצע סיפורי הנביא אלישע, באמצע הניסים, ועוד אחריהם יבואו רבים, מה אנחנו עושים במלחמה הזאת? למה המלחמה? מי הקואליציה? מה הם הניסים? מה המוטיבציה שמניעה כל אחד? לאט לאט. כדי להיכנס לפרק הזה קצת יותר ברצינות, אני רוצה להיעזר בכתובת מישה, מלך מואב, שנמצאה בממצאים ארכיאולוגיים ונותנת לנו פשר אחר לכל הפרק הזה, ממש להבין לעומקו דרך הארכיאולוגיה, דרך האבן, דרך הכתב, להבין יותר טוב את הסיפור. מדובר פה על כתובת שנמצאה על ידי בדואים כבר בסוף המאה ה-19. הכתובת הזאת שנמצאה במזרח ים המלח ממש מתארת בצורה ארוכה, מסודרת, את נאומו של מישה, מלך מואב. מישה מספר סיפורי רהב, סיפורי גבורה, על איך שהוא הצליח להשתחרר מידי כל אויביו שמסביב. זאת כתובת ניצחון, כתובת שהיא מלאת מלאת מילות שבח והלל לעצמו, וכמובן דרך זה הוא מספר לנו מה קורה לאויביו שמסביב. הרעיון הזה של לקלוט את מואב בתור נקודת הסיפור בכל הפרק הזה, דרך הכתובת, היא ממוקדת בעיקר בשתי שורות. שתי השורות שמדברות על עומרי מלך ישראל שעינה את מואב ימים רבים, כנראה גם בנו מואב, זה ממשיך לפי הכתובת, שהבן של עומרי, הכוונה היא לאחיו, רק שלא אומרים את שמו, הבן שלו ממשיך ומענה את מואב. יש פה למואב מלחמת שחרור, כך צריך לומר, מהשלטון העריץ של עומרי ואחיו כנגדם. אנחנו לא קראנו את זה מספיק מהודק בתנך, בפרקים הקודמים, כשדיברנו על אחיו, אבל אחיו כנראה שלט ביד רמה בעבר הירדן המזרחי, ועכשיו, כשמישה מצליח לאחר מות אחיו, מצליח לשחרר את מואב מידי השלטון הנוגס של ישראל, הוא שר שיר הלל. אבל כנראה שמלחמת השחרור הזאת, המפלה של ישראל, היא לא הייתה סתם שירת הלל. הוא כנראה גם עשה טבח גדול מאוד בשבטי ישראל. אנחנו יודעים שגד וראובן גרים בארץ המישור, זאת אומרת מצפון לנחל בארץ מואב, שמה עושים כנראה טבח. הוא כותב בתוך הכתובת של מישה, וארא בו ובביתו וישראל עבוד עבד עולם. זאת אומרת, הוא מתאר לנו, ממש בכתובת של מישה, הוא מתאר מלחמת עולם של מואב נגד ישראל. הוא רוצה לנקום, הוא רוצה לשקם את כל ערי המישור שלו, הוא רוצה לכבוש את מה שהיה פעם של מואב, הוא עושה הרבה הרבה מאמצים, וכנראה עבודת החיזוק, הביצור, הבנייה, כל המפעלים האלה של מישה הם מכוונים להעצמה ולפשע כנגד ישראל. וזה מה שכתוב בעצם אצלנו בספר מלכים ב' כבר בתחילתו, כשהתחלנו את מלכים ב' פרק א', ויפשע מואב בישראל אחרי מות אחאב. וגם בפרק שלנו, כשאנחנו קוראים בפרק ג', פסוקים ד' וה', מישה מלך מואב היה נוקד, והשיב למלך ישראל 100,000 קרים ו100,000 אלים צמר, והיא כמות אחאב, ויפשע מלך מואב במלך ישראל. זאת אומרת, מה שיש לנו מתחת לאף, ממש אפשר לראות את זה כאן
בעיניים שלנו, יש פה מלחמה מאוד מאוד רצינית, שמואב פושע בישראל במובן של מלחמת השחרור המואבית בעבר הירדן, כנגד שבטי העבר הירדן, הגרים בארץ המישור, והמלחמה הזאת היא מלחמה תקיפה מאוד. יש לנו פה ממש צורך לעבר הירדן המערבי, זאת אומרת לשלטון המרכזי שנמצא בידי בנו של אחאב, יהורם. המלחמה הזאת היא מלחמת מצווה, או אם תרצו מלחמת חובה, להציל את ישראל מיד צר הבא עליהם. במקרה הזה ישראל שנמצאים במצוקה זה שבטי עבר הירדן המזרחי, ולכן המלחמה הזאת יוצאת לדרך. וכאן באופן מאוד מאוד יפה אנחנו רואים איך ששולח מלך ישראל אל יהושפט מלך יהודה, והוא אומר לו, מלך מואב פשע בי, התלך איתי אל מואב למלחמה. זאת אומרת, פתאום אנחנו קולטים שהברית שיש לאחאב עם יהושפט, ברית ישראל עם יהודה, היא ברית יציבה. פתאום אנחנו מבינים ששבטי ישראל ויהודה, זאת אומרת 12 השבטים, חברו להיות יחידה אורגנית אחת, וכשמלך מואב פוגע בשבט גד וראובן בארץ המישור שמצפון לנחל, אז שם אנחנו עוצרים ואומרים יש קואליציה. יש קואליציה של שבטי ישראל ויהודה. רק שהקואליציה הזאת פתאום מקבלת איזשהו גובה נוסף על ידי אדום. אדום הרי היו כבושים גם כן בידי ישראל. אדום עוד מימי יהודה, אנחנו יודעים שהם כבושים, אין להם את העצמאות, אבל החלק שלהם בתוך המלחמה הוא כנראה אינטרס מאוד מאוד עמוק. אנחנו מבינים שכשאדום רואה את ההתעצמות של מואב, ההתעצמות של מישה, שהוא מתחיל לבנות ערים בצורות, הוא מתחיל לנהל את המלחמה שלו על פני כל ארץ המישור, עוד מעט הוא יגיע דרומה. אנחנו יודעים שכל הסיפור זה נחל ארנון. נחל ארנון הוא נחל הגבול שחוצה את הארץ בין ארץ המישור הצפונית לבין ארץ ההרים הדרומית, שבקצה הדרומי שלהם יהיו לנו הרי אדום. הרעיון הזה שמואב מתעצמת ואוטוטו יתרד דרומה לכיוון ארץ אדום, היא מאיימת כמובן על מלך אדום, ולכן האינטרס של מלך אדום זה לבלום את ההתעצמות של מואב. הוא חייב לעשות את הדבר הזה, ולכן יש לו אינטרס מאוד מאוד גדול להצטרף לקואליציה של מלחמת המצווה, החובה של מלכי יהודה וישראל. וככה יוצאים לדרך, כשהנתיב הנבחר הוא הנתיב הדרומי דרך אדום. זה נתיב הגיוני יותר, מכיוון שאם הם ילכו ישר, הם יפלו לתוך, ישר הכוונה היא ממערב למזרח, דרך הירדן הרגיל, במקום הזה הם יפלו פשוט חללים לתוך השלטון של שרובץ על ידי מואב. אם הם באים מארץ אדום, הם באים מהאזור ההררי, אזור גדול, זה דרך עקיפה, הם הולכים מדרום, זה דרך קשה, זה דרך שצריך לחצות בה גם את המלאכה של ים המלח. התוואי הוא קשה, אבל דרך התוואי הזה הם מסוגלים גם לבוא בהפתעה אל מואב. כאן באמצע מגיע סיפור הנס, שהוא מאוד מעניין. סיפור הנס לכאורה הוא מובלט בתוך הפרק, שפתאום אנחנו הולכים ואין מים, ברור שאין מים, כי אנחנו הולכים בנתיב שהוא הררי, קשה, יבש, ואז שואל יהושפט, אנחנו רוצים אולי לראות נביא, האין פה נביא? ופתאום יש נביא, יש פה את אלישע, לא ידענו קודם, אבל אלישע יוצא למלחמה עם ישראל, מה שנותן עוד יותר תוקף לרעיון שהמלחמה הזאת היא לא מלחמת רשות, היא לא מלחמה של הגדלת הגבולות, אלא היא איזושהי מלחמת שחרור של עזרת ישראל מיד צר. זה הרעיון. וכשאנחנו רואים את הנביא פה איתנו, יש פה גובה. ואת הנביא מבקש כמובן מלך יהודה. מלך יהודה מבקש, והנביא הזה הרי הוא שייך לישראל. שואלים את הנביא, והנביא אומר למלך ישראל, תעזוב אותי. לך אתה אל נביא אביך, נביא אמך, זאת אומרת נביא הבעל, אתה לא קשור אליי, אני לא קשור אליך, אבל אני עומד מול יהושפט מלך יהודה, אליו אני מביט, ואליך אני לא מסתכל. ופתאום אומר הנביא,
אלישע, קחו לי מנגן, והיה כנגן המנגן ותהיה עליו יד השם. פתאום יש לנו את המוזיקה שמכניסה את ההשראה בתוך כדי ההליכה אל הקרב, ואלישע רואה פתאום את הנחל עושה גבים גבים. צריך לומר פה בהערה שלא מדובר פה כנראה על נס שמחוץ לסדרי הטבע. מדובר פה כנראה על שיטפון שיורד באזור ההררי, כמו שאנחנו מכירים היטב היטב מהגשמים שיורדים בערי יהודה וגולשים דרך מדבר יהודה, ואז יש לנו שיטפונות נהדרים, שאצלנו זה ממערב למזרח. כשאתה חושב על הערים שהולכים מדרום לארנון, באזור הרי אדום, שם הם הולכים, אז הגשם הולך הפוך, הוא הולך ממערב השיטפונות, ממערב למזרח, ואז אתה תחשוב פתאום על המים, כשהמואבים נמצאים בצפון, הם מסתכלים כל הזמן דרוכים, הם שומעים שעם רב, שלוש מדינות, יש לנו מדינה אחת של ישראל, מדינה אחת של יהודה, מדינה אחת של אדום, כולם יודעים שהקואליציה הזאת פוסעת, ופתאום הם רואים שהקואליציה הזאת, משהו מסתבך שם. הם מסתכלים על הנחל, כמובן על נחל ארנון, והם רואים שהנחל מלא מים, אבל הם לא רואים מים. הם רואים דם. למה הם רואים דם? מכיוון שזה שעת בוקר מוקדמת, ובשעת הבוקר המוקדמת השמש זרחה על המים. הם רואים את המים אדומים כדם, והם בטוחים שהקואליציה התפרקה, והם הורגים אלו את אלו, ישראל את יהודה, ויהודה את אדום, ואדום את שניהם. הם בטוחים שחרב איש באחיו, ולכן הם כל כך בטוחים בעצמם, והם רצים לתוך בעצם המלכודת של אחדו אותם, שלושת המלכים, שלושת המדינות, והם נופלים, הם פשוט נופלים המואבים כמו שלל לידיים של שלושת המדינות ונהרגים. ואז בא הסיפור הבא, כשמלך מואב רואה שחזקה ממנו המלחמה, הוא לוקח את האנשים להבקיע, לא מצליח, לוקח את בנו הבכור על החומה בתור קורבן עולה. זה סיפור שנגמר רע. הסיפור הוא, ויהי קצף גדול על ישראל. מה קרה שם? תראו את הפסוק האחרון. אנחנו נמצאים במלחמת אין ברירה של מלך מואב. מלך מואב מבין שהוא הולך להפסיד הכל הכל. הוא מכה הישראלים יחד עם היהודים, יחד עם האדומים, מכים את מואב, הורסים את הערים, הורסים להם את כל מעיינות המים, הורסים להם את כל התשתיות שהם בנו, ועכשיו במלחמת אין ברירה עם הגב לקיר, עושה מלך מואב את הדבר האחרון, מעלה את בנו לעולה. הסיפור הזה מפוענח על ידי פרופסור יהודה אליצור, דרך כתובת מישה, דרך המציבה של מישה, הוא קורא את כל הפרק הזה, וממש מתאר את הגאווה. הוא מתאר את הגאווה של מלך מואב, של מישה, והוא אומר, הוא לא היה מוכן להפסיד בקרב. הסיפור הזה של הקרבת הבן שלו, זה הסיפור קרב, בעצם אפשר לומר, של הדבר האחרון. הדבר האחרון שהוא אומר, אני אקריב את הבן, ועל ידי הקרבת הבן, אני אפיח רוח אצל הלוחמים. כנראה שמה שלא כתוב לנו פה, שעל ידי הקרבת הבן הזה, נוסחה עוד רוח קרב, והמואבים השיבו מלחמה שערה. ולכן נאלצו ישראל לנסוע מעליו לשוב לארץ. אבל זה כמובן פירוש מאוד ריאלי, מאוד אסטרטגי. למה כתוב אצלנו בפרק, והיא קצף גדול על ישראל? קצף הכוונה היא שקיללת השם. קצף זה אומר שהקדוש ברוך הוא קוצף על ישראל. כאן צריך לומר שיש שתי שפות ששלובות, שזורות זו בזו. השפה אחת היא שפה ריאלית, פוליטית, צבאית, שמתארת את הקרב הגדול, שברגע האחרון מלך מואב ממש מתעשת, ודרך הקורבן עולה הזה, הוא מצליח להעצים את עמו ולגרש את ישראל מעליו. אבל יש פה עוד דבר. קצף על ישראל זה הצד המיסטי, הצד האלוהי. בצד הזה, יש משהו שהקדוש ברוך הוא אומר לישראל, אתם נלחמתם מלחמת חובה, אתם שחררתם את גד, את ראובן מהמצוקה של נחל ארנון, מהמצוקה של של מואב שמנסים ללחוץ אותם, אבל זה עלה לכם לראש. אתם שכחתם מאיפה בא מקור הכוח. אתם ישראל נטשתם את אלוהי ישראל. אתם עובדי עבודה זרה, ולכן אני עכשיו, דרך העולה של מלך מואב, אני בעצם מגרש אתכם מארצו. הקצף הזה הוא קצף נורא. הוא קצף שבעצם מבטא
את הנקיעת נפש של אלוהי ישראל מעמו. יש פה אמירה כפולה, יש פה אמירה של אנישה כלפי מישה, מלך מואב, על, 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 על השחצנות שלו, על הגובה שלו. יש פה אבל אמירה גם כלפי ישראל. הקצף הזה מזכיר לישראל שאם הם רוצים להיות בצד של אלוהי ישראל, הם צריכים לזכור שלא פוסחים על שני הסעיפים. ככה חוזרים ישראל לארצם, ובזה נגמרת המערכה שאנחנו רואים יד השם שפועלת בתוך המציאות הפוליטית הסוערת של המזרח שלנו.